בעזרת השם, נמשיך מהמעשה משיבת הקפצנים, וכמו שדיברנו, הזכרנו כמה פעמים בעבר, שכל אחד מהקפצנים מרמז על צדיקים מאוד גדולים במשך ההיסטוריה של עם ישראל, שכל עניינם זה היה לעזור לעם ישראל. לעזור לנו, הכוונה בעיקר ברוחניות, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך לחזור בתשובה, ובפרט כל הצדיקים שבכל הדורות עיקר עניינם היה לראות מה הם יכולים לעזור לדור שלנו. כי הקדוש ברוך הוא מגלה לצדיקים מה הם הדורות, מה הקשיים, מה ההתמודדויות, והצדיקים במשך הדורות ראו שהדור שלנו זה הדור הכי קשה. הכי קשה לחזור בתשובה, להתקרב אל האמת, בגלל הגודל ההסתרה שיש בדור שלנו. הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים. השבוע, מעת השם, הזדמן לידי ספר שנקרא דניאל בגובה האריות. הספר שם מספר על זה ליקוט מדברי, מי שחיבר את הספר הזה לא כתב את זה בעילום שם, אבל למעשה הוא ליקט מתוך מדרשי חז"ל, פרקי חלות, הכל מדברי חז"ל, איזשהו מעשה שהיה אצל דניאל. דניאל, כידוע, הוא היה היועץ של כמה מלכים, בהתחלה של נבוכדנצר, לאחר מכן של דריווש, שהיה מלך פרס. ודריווש מאוד אהב את דניאל, אבל השרים שהיו קרובים לדריווש מאוד קינו בדניאל. ואז הם עשו שם מהלך שלם, שהם גרמו לדריווש לפסוק גזר דין מוות על דניאל, והדרך שפעם היו הורגים, זה היה זרקו אותו לגובה האריות. הסיפור הידוע שזרקו את דניאל לגובה האריות. שבשעה שזרקו את דניאל לגובה האריות, אז הכינו שם האריות ששלושה ימים לא נתנו להם לאכול, שזה ייקח, זה מצד מידת החסד של דריווש, כי האריות רעבים יגמרו את המלאכה במהירות, אז הוא לא יצטרך לסבול הרבה. אז זה החסדים של דריווש. ובאמת, כתוב שדריווש באמת הצטער על זה, אבל הם עשו שם איזה תרגיל שעל פי החוק חייבים לעשות את זה. זרקו את דניאל לגובה האריות, ובשעה שיוריד אותו לגובה האריות, מיד ירד איתו גם מלאך משמיים, וחז"ל אומרים שזה היה המלאך גבריאל, סגר את פי האריות, ודניאל הסתובב שם בתוך גובה האריות כאדם שהולך בתוך גינה עם עצים, נהנה מהמזג אוויר, נהנה מהשמש, הכל היה בסדר. בגלל שהשרים יעצו את זה, וראו שדריווש ראה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על דניאל, אז הוא הוציא את דניאל וזרק אותם, את כל אלה שיעצו לו לזרוק אותם. ככה זה הסיפור. אבל בספר הזה הוא מלקט מספר דברים שהמלאך דיבר עם דניאל, בשעה שדניאל היה בגובה האריות, והמלאך אמר לדניאל, משמיים אתה איש חמודות, הכוונה הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב אותך, היה צדיק גדול דניאל, אז הוא אמר לו, לכן הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך, לגלות לך סודות תורה, מה שלא נודע לאף אדם. הוא אמר לו, ועכשיו אני אספר לך סיפור, ככה המלאך אומר לדניאל, אני אספר לך, מה היה בשעה שמשה רבנו עלה לשמיים לקבל את התורה? מה שאף אדם לא יודע. הוא מספר שבשעה שמשה רבנו הגיע, הוא עשה דרך ארוכה עד שהוא הגיע לקדוש ברוך הוא משה רבנו בשמיים, הוא לא הגיע מיד. אבל כשהוא הגיע להיכל של כיסא הכבוד, אז הוא אמר לו, בא אליו המלאך מיכאל למשה רבנו, כל זה מספר המלאך גבריאל לדניאל. בא אליו המלאך מיכאל משה רבנו ואמר לו, משה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך לגלות לך כל מה שבלבך אתה חפץ, רק תבקש מה שאתה רוצה, אז אני אגלה לך. אז אמר לו משה רבנו למלאך מיכאל, אמר לו, אני רוצה לדעת, עכשיו עליתי לשמיים לקבל את התורה ואני יורד להנהיג את עם ישראל, ואני לא יודע איך להנהיג את עם ישראל, אני רוצה שתיקח אותי לצדיקים גדולים שהיו בדורות הקודמים, ואני אשאל אותם את דרכי ההנהגה, איך להנהיג את עם ישראל.
אני אדם פשוט, לא יודע איך לנהג את עם ישראל. אמר לו המלאך מיכאל, אני אקח אותך. והתחיל לקחת אותו לצדיקים, לצדיקים מדורות קודמים, שהם כבר יש להם היכלות, שם הוא מתאר את כל ההיכלות שלהם בשמיים, אומר שמה שאין בן אנוש, אדם בעולם הזה יכול בכלל להבין את גודל יופיים והדרם והנועם העליון שיש בהיכלות האלה. ואז הוא התחיל לקחת אותו למספר צדיקים. הוא לקח אותו, הצדיק הראשון שהוא לקח אותו, לקח אותו לנוח. הוא הלך להיכל של נוח. ומשה רבנו אמר לכל אחד מהצדיקים, הוא אמר להם, אני אשאל אתכם שאלות, אבל אני מקווה שזה לא יפגע בכבודכם, אבל כל מה שקשה לי עליכם, אני אשאל אתכם. עכשיו זו ההזדמנות, אני פה, אני איתכם, אני אשאל אתכם. הוא שאל את נוח, נוח, למה אתה לא התפללת על העולם, שלא יהיה מבול? אז נוח ענה לו תשובה. לאחר מכן, אז יש שם התשובה מפורטת מה שנוח ענה לו. לאחר מכן הוא לקח אותו להיכל של חנוך, חנוך בן ירד, זה היה לפני המבול, חנוך חי לפני המבול, ועליו כתוב, והתהלך חנוך את האלוקים, ואיננו כי לוקח על ידי אלוקים. מה הכוונה? חז"ל אומרים, חנוך עלה לשמיים והוא לא מת. הוא לא בדרך של מיטה, כמו אליהו הנביא. הוא עלה לשמיים, ובאמת אליהו וחנוך הם שתי מלאכים, שהקדוש ברוך הוא נתן להם את התפקיד חשוב בהנהגת העולם. אז הוא שאל את חנוך, הוא אמר לו, משה שאל אותו, אמר לו, חנוך, אמור לי, במה זכית, מה זכית שנהפכת להיות מלאך ולא לא, לא מתת? לא היית צריך לעבור את כל האיסורים של המיטה. אז אמר לו חנוך, כמה וכמה דברים. הוא אומר, דבר ראשון, אני הייתי סנדלר. חנוך היה תופר מנהלים, אז הוא היה סנדלר. אז אמר לו, מאוד מאוד הקפדתי על יושר. בכל מעשיי מאוד הקפדתי על יושר. דבר נוסף, הוא אומר, תמיד עשיתי את העבודה המינימלית לצורכי מחייתי. לא הלכתי עכשיו יותר מדי, לעשות יותר מדי. הוא אומר, כך הוא אומר לו, שתי מנהלים בשבוע, עשיתי שתי מנהלים בשבוע, זה הספיק ללחם וקצת שתייה, וככה חייתי. ואז הוא אמר לו עוד כמה וכמה דברים שהוא עשה, חנוך, הוא אמר לו, אבל להגיד לך מה היה הסיבה העיקרית שזכיתי לכל מה שזכיתי. הוא אומר, כל ימי חיי הקפדתי לא לכעוס ולא להקפיד על שום אדם. ולא רק על שום אדם, אלא על שום בריאה. ואפילו לא, הוא אומר, אפילו הייתי מקפיד על חיות, לא להרוג חיות, אלא אם כן, ידוע בהלכה, שהוא אמר לו, אפילו על זבובים ריחמתי, כך הוא אמר לו, אפילו על זבובים הייתי מרחם, הקפדתי לא ל... אומר, אבל עיקר מעלתי, כך הוא אומר, עיקר מעלתי שזכיתי לה, שהיום זה המלאך מתת, ומה זה המלאך מתת? זה נקרא שר הפנים, הוא אחראי על כל צבאות המלאכים, אומר, במה זכיתי לזה? אומר, זכיתי לזה, כך הוא אומר לו, אבל עיקר מעלה שזכיתי לזה, שחמלתי על כל אדם, וגם על הרשעים שהיו בדור שלי, גם כן לא הקפדתי עליהם. לאחר מכן, הוא לקח אותו לעוד כמה היכלות, לקח אותו להיכל, אחר כך להיכל של אברהם אבינו, שם זה מאוד מעניין הסיפור, הוא בא לאברהם אבינו, אז הוא אמר לו, אברהם, תראה, אני מבקש ממך, אם לא אכפת לך, תספר לי, איך התחזקת בתשובה? אתה, אבא שלך היה אחד מגדולי עובדי עבודה זרה בדור, נולדת בבית של עבודה זרה. תספר לי איך אתה התחזקת. זה מאוד, זה סיפור, הסיפור שאברהם אבינו מתחיל לספר למשה רבנו. זה כמו סיפור מתח מרתק, כל מה שעבר על אברהם אבינו. זה איך הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא, איך הוא מסר את הנפש על זה. בסוף הוא סיים את הסיפור שלו עד לשלב שהקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת לארץ כנען. אז משה רבנו מרוב שהסתקרן מהסיפור הזה, אז הוא אמר לאברהם אבינו, אם לא אכפת לך, אם זה לא מפריע לך, תספר לי גם את שאר הסיפור. אז אמר לו, בסדר, אני אספר לך גם את שאר הסיפור. מעניין שכתוב שם, שהמלאכים, בהיכל של אברהם, יש מלאכים. אז ברגע שהמלאכים שמעו שאברהם מספר את הסיפור שלו, איך הוא התחזק, אז כל המלאכים שתקו מרוב שמחה, כי גם הם רצו לשמוע את הסיפור הזה. רק לא היה להם נעים להגיד, לא היה להם נעים להגיד לאברהם, תספר לנו את הסיפור. אז הוא סיפר את כל הסיפור. בסוף, היו עוד כמה שלבים, בסוף הוא הגיע להיכל, הוא אומר שהוא כותב שמה, שהמלאך אמר לו, כל זה מספר המלאך דניאל, על מה שעבר על משה רבנו בשמיים. אז הוא אומר לו, בסוף הוא לקח אותו להיכל, את משה רבנו, שבן אדם בעולם הזה, אי אפשר לתאר את ההיכל הזה. אז הוא נכנס להיכל, הוא ראה יופי
בלתי רגיל, הוא מתאר את זה שם, בלשון חזל, ואז הוא ראה בהיכל הזה, שזה ההיכל של אבא שלו, של אמרם, אבא של משה רבנו. אז מיד משה רבנו ראה את אבא שלו, אז מיד הוא קרא לפניו בכבוד גדול, ואומר לו, אבא, אני באתי, אז הוא לא הספיק להגיד, אז אמרם אמר לו, בני, אני יודע למה באת לשמיים, באת לקבל את התורה, אתה לא יודע איך אני שמח שאתה בא לקבל את התורה בשביל עם ישראל. אבל בני, אני רוצה ללמד אותך עכשיו איך להתנהג עם עם ישראל. ואז הוא אומר לו, ההנהגה האמיתית על עם ישראל היא, שתקפיד כל ימי חייך לא לכעוס ולא להקפיד על אף אדם. וגם אם אדם, הוא אומר, הם יעשו לך צרות. ככה זה הדרך. הצרר שעם ישראל תמיד עושה צרות לצדיקים, למנהיגים שלנו, אבל גם אם יעשו לך צרות, וגם אם הם יהיו חוטאים ופושעים ויעברו על דבריך, אל תקפיד עליהם אפילו לא כחוט השערה. אמר לו, בני, וזה מה שאני אומר לך, אני שולח אותך עכשיו בחזרה לעולם הזה, יש לך עבודה, תדע לך שאני מאוד שמח בזכות הזאת שנפלה בחלקי להיות אבא שלך, שאתה נותן את התורה לעם ישראל, אבל דע לך, כל ימי חייך תקפיד על הדבר הזה, לא לכעוס ולא להקפיד על אף יהודי. זה, יש תורה שרבנו אומר שצריך להתקרב לצדיק רחמן. זה, כמו שהזכרנו זה כמה וכמה פעמים, שהעבודה של הצדיקים של מתי הצדיק יכול להניג את עם ישראל, שאין לו שום הקפדה בלב. זה אנחנו, סיפרנו עכשיו את כל המעשה הזה, שגם בשמיים, מה מדברים, איך צריך להניג את עם ישראל, לא רק בארץ מדברים, גם בשמיים. מה הצדיקים אומרים, הדבר הכי חשוב זה להתגבר על מידת הכעס. כולם אמרו לו את הדבר הזה, כל הצדיקים שהיו אצלו אמרו לו את הדבר הזה, החשוב ביותר זה אל תכעס ואל תקפיד על אף יהודי. אז ודאי שזה לא קל בעולם שלנו, אבל שנדע שזאת הדרך, שזה הדרך שכל הצדיקים לימדו את משה רבנו את הדבר הזה. אז משה רבנו ירד עם התורה, ובהמשך קצת נדבר על זה, נדבר קצת על הנקודה הזאת. רבנו אומר, הקפצן, שהוא נקרא הקפצן בלי הידיים, שכבר התחלנו את הסיפור שלו, הוא מספר שארבע בחינות צריך להיות בצדיק, כדי שהוא יוכל להניג את עם ישראל, וכמו שהוא אומר, להציל את הבת מלכה, בהמשך נראה את זה יותר בהרחבה, העניין של להציל את הבת מלכה, זה הכוונה, זה להציל את השכינה, ולהציל את השכינה זה דבר רוחני גבוה, עיקר מה שלנו זה מובן בזה, זה להציל את כל עם ישראל. להציל את עם ישראל, כמו שמשה רבנו שאל את כל אחד, הצדיקים, איך אוכל לעזור לדור שלי, שהם חולים במחלות נפש גדולות מאוד. ככה הלשון של משה רבנו. הוא אומר להם, למה הם חולים במחלות נפש? עכשיו הם יצאו ממצרים, מסכנים, עברו את כל הגלות של מצרים, הם יוצאים משם עם מחלות. אז הקפצן מספר ארבע בחינות שצריך להיות לצדיק שעוזר לנו במחלות שלנו, בכל מה שעובר עלינו, ארבע בחינות. היום אנחנו אוחזים בבחינה הרביעית. והבחינה הרביעית הוא אומר, הוא אמר לו ככה, שהקפצן מספר שיש כוח, שיש לו כוח בידיים, וכשיש רוח שערה הוא יכול לעכב את הרוח שערה, ולעשות בידיו לרוח משקל. מה הכוונה? שיהיה הרוח במשקל כראוי. ויש 10 מיני רוחות שערה, שצריך לעשות את 10 מיני רוחות שערה, לעשות להם משקל, שיהיו כראוי. ואיך עושים לרוח משקל? על ידי שעל כל רוח יש ניגון. וכשמגלים את הניגון הזה, אז עושים לרוח משקל. אז אם יש 10 מיני רוחות, אז על כן יש גם 10 מיני נגינה, והקפצן אומר, ואני יודע את כל 10 מיני נגינה, ועל כן אני יכול לעשות לכל 10 מיני רוחות, לעשות להם משקל, ועל ידי זה אני יכול להציל את הבת מלכה. כך אומר, כל זה מספר הקפצן. אז זה קצת צריך להבין מה הכוונה, זה הבחינה הרביעית של הכוח של הקפצן בלי הידיים, שזה הצדיק, שהוא צריך כדי לעזור לנו, כדי לעזור לעם ישראל, לכל יהודי לחזור בתשובה. והוא אומר, ואני יכול להמשיך את 10 מיני נגינה. מה הכוונה להמשיך את 10 מיני נגינה? רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות, שכל צדיק, לפי המדרגה הרוחנית שלו, כך הוא זוכה להמשיך הערה ורוחניות ותיקונים אלינו, לפי המקום שבו הוא נמצא.
המדרגה הגבוהה ביותר, שהצדיקים תמיד רוצים להגיע אליה, שואפים אליה, שהם יוכלו להמשיך את עשרה מיני נגינה. עשרה מיני נגינה זה המדרגה הגבוהה ביותר שהצדיק ממשיך. מסביר רבי נתן, מה הכוונה עשרה מיני נגינה? הרי נגינה, אנחנו יודעים, זה ניגונים. נכון שבפשטות זה עשרה מיני ניגון. אבל מסביר רבי נתן, יש לעשרה מיני נגינה גם שורש רוחני. והשורש הרוחני, שהנגינה, כמו שאנחנו רואים בעולמנו, שיש ניגונים שאנחנו אוהבים אותם, מיד הלב של האדם מתמלא בשמחה, ודבר נוסף שעושה הנגינה, דבר אחד היא משמחת את האדם, דבר שני היא מחברת את האדם. נעשה חיבורים, על ידי ניגונים נעשה חיבורים. לפני כמה שבועות יצא לי להיות באיזשהו מקום, שהתאספו שם באיזה אירוע מסוים, התאספו שם בערך 30 אנשים, ורוב האנשים לא הכירו אחד את השני. אז באופן טבעי שיושבים אנשים שלא מכירים טוב אחד את השני, יש קצת איזושהי בחינה של כזה אי נעימות מסוימת. האווירה הייתה טובה, אבל לא הכירו אחד את השני. אז אני שמתי לב שיש איזה קצת מתח לכל אחד. לא מתח שלילי, אבל כאלה מתביישים קצת לדבר אחד עם השני, לא מרגישים חופשי. הגיע לשם מישהו עם גיטרה והתחיל לנגן. התחיל לנגן. שמתי לב לדבר מאוד מעניין. אולי עברו 30 שניות, אולי קצת יותר, לא יותר מדקה, פתאום ירדה מין אחדות כזאת והתחברות של כל הנשמות ביחד, שזה היה ממש פלא לראות איך כל המחיצות, היינו יכולים לדבר שם שעות. לא היה אפשר לפעול מה שפעלו בניגון במשך ב-30 שניות, אלא רק שהתחיל הניגון. אחרי כמה דקות כבר לא היו מחיצות. ואז נזכרתי בדברי חז"ל, שחז"ל אומרים, אז העניין של הלוויים, ניגוני הלוויים היו עושים חיבור. חיבור עם מה? חיבור של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, וחיבור של נשמות ישראל אחד עם השני. זה מסביר רבי נתן, שמה שרבנו אמר, עשרה מיני נגינה, שהצדיק יכול להמשיך עשרה מיני נגינה, כוונת הדברים היא, שכשאנחנו מתקרבים, מגיעים אל הצדיק, הצדיק מתחיל לגלות לתוך הנשמה שלנו, את השמחה ואת החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. לכל אחד מאיתנו יש עבודה, עבודה גדולה, אנחנו צריכים לעבוד בעולם הזה, בשביל זה העולם נברא, בשביל עבודה, לעבוד על המידות, לעבוד על התאוות וכן הלאה. אבל כדי שנוכל להיכנס בכלל לדרך העבודה, הדבר הראשון זה, בפרט בתקופתנו, לגלות לכל אחד מאיתנו, לגלות את הנשמה, לגלות איזה הערה פנימית מהנשמה, שעדיין אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, וגם לגלות בחיבור הזה, שאין שמחה ועונג יותר גדול מאשר להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. לכן הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל צריך להמשיך לנו את העשרה מיני נגינה. מה הכוונה? כל יהודי שמגיע אליו לגלות לו, קודם כל אתה יהודי, יש לך נשמה תורה ואתה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. כשמתברר לאדם, שזה מתגלה לאדם הדבר הזה, אז האדם אחר כך יכול מקבל את הכוח הרבה שנים לעבוד על כל מה שהוא צריך לעבוד. העבודה היא קשה. הרבה פעמים אנחנו עולים, יורדים, הולכים ימינה, הולכים שמאלה, מטלטלים באין סוף דרכים. אבל כדי שיהיה לנו כוח לסבול את כל הדרך הזאת, אומר רבנו, האדם צריך לדעת מה שאנחנו אומרים בבוקר. אלוהי נשמה שנתת בי תאורה. אתה וראתה, אתה יצרת. יש לנו נשמה תאורה, לכל יהודי יש נשמה תאורה, היא לא הלכה לאיבוד, יש עליה מסכים, אבל התלבשה בכל מיני לבושים של העולם הזה. אבל הנשמה היא נשמה תאורה. ברגע שמגלים לאדם, ברגע שהצדיק מגלה לאדם, מאיר לאדם, יש לך נשמה קדושה ותאורה, ואדם מרגיש את השמחה, את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, מכוח הערת הנשמה, לאחר מכן האדם מקבל את כל הכוחות, לעבור את כל מה שהוא צריך בעולם הזה. אז זה מה שהקפצן אומר להם, אני יכול להמשיך את כל העשרה מיני נגינה, שזה 10 בחינות כלליות, בגילוי של האמונה של הנשמה לאדם, וכל העשר בחינות, כל נשמות ישראל הם נמצאים בעשר בחינות. יש אחד במדרגה ראשונה, מדרגה שנייה. הכוונה היא שהדור שלנו, הדורות האלה ירדו לעשרה קטרין דמסבותה, הכוונה 10 מדרגות של הסתרה ותאומה, כל אחד ואחד לפי בחינתו. והצדיק יכול לגלות לכל יהודי שיש בעולם, יכול לגלות לו, אתה המחובר עם הקדוש ברוך הוא. אני אומר לך, הצדיק אומר לאדם, אבל הוא לא אומר לו את זה במילים. יש דבר שאומרים במילים, יש דבר שמאירים בתוך הנשמה. הצדיק מאיר לנו בתוך הנשמה את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וזה
אחד הבחינות שזה סוד הנסיעה לרבנו. שאנחנו רואים, לפעמים אדם מגיע לרבנו, אז הוא מקבל אורות גדולים, לפעמים לא מקבל אורות גדולים, לפעמים אדם בכלל לא יודע למה הגעתי, לפעמים אדם מגיע לאומן, הוא הולך לשכב במיטה, קרו מקרים כאלה. איך שהוא הגיע לאומן, קיבל שפעת, איך שהוא יצא מאומן, התעורר מהשפעת. פעם אחת הצליח עם 40 מעלות חום ללכת לגמגם את התיקון הכללי. אז צריך לדעת שזה באמת לא משנה. יותר נעים שרבנו מקבל אותנו בהארת פנים, נותן לנו אורות וחיות ושמחה, ודאי שזה יותר נעים. אבל באמת, באמת, זה לא תלוי בזה. הגענו לצדיק, הצדיק מגלה לנו אחד מהמיני נגינה. לכל יהודי יש ניגון, והניגון זה ההערה של הנשמה, אנחנו עדיין מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, ולגלות לאדם איזה שמחה, איזה עונג זה שאין למעלה ממנו, בשום דבר בבריאה, כזה עונג כמו להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת, ברגע שהוא מגלה לנו את זה, ואנחנו רואים את זה גם הלכה למעשה, פתאום כל החיים של האדם מתחילים להשתנות. מדוע? כי באמת, מה אנחנו מחפשים? מה יהודי מחפש בעולם? צריך לדעת, לא משנה איפה יהודי הולך, לא משנה מה הוא עושה. יהודי לעולם מחפש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר. למה הוא הלך עכשיו למסיבה? למה הוא הלך למסיבה? מה, במסיבות מגלים את הקדוש ברוך הוא? מה, יש שם שיעורים זה? יש שם שיעור בליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות? מה עושים במסיבה? מה, שנים ולוקחים איזשהו כדור, עולים לעולם האצילות, רק עולם האצילות לא בקדושה. יש, זה לעומת זה עשה האלוקים. יש עולים לאן שעולים. אז מה זה? אז מה, איך אפשר להגיד, כל מעשיו של האדם לחפש את הקדוש ברוך הוא, מה, הוא חיפש במסיבה את הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו, כן, גם במסיבה הוא חיפש את הקדוש ברוך הוא. רק מה? אז למה הוא הלך למסיבה? הסיבה שהוא הלך למסיבה זה, כי ככה לימדו אותו. אתה תמצא את הקדוש ברוך הוא במסיבה, לכן הוא הלך למסיבה, לא בגלל שהוא רצה ללכת למסיבה. סיפרו לו, אמרו לו, תשמע, ככה חינכו אותו, הוא קיבל מהחברה, לא משנה איך. יש כל מיני דרכים לקדוש ברוך הוא. יש, אמרו לבן אדם, תשמע, אם תיסע ללאס וגאס, אתה תמצא את הקדוש ברוך הוא. אז הוא נסע ללאס וגאס. מה הכוונה, מה עומק הדברים? שבפנימיות של האדם, האדם תמיד מחפש איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. אז יש עטיות, בעולם שלנו יש עטיות. זה כל מיני הלבשות שמתאים את האדם. אבל, אומר רבנו, אבל תדע לך, באמת, באמת, בפנימיות הנשמה, יהודי תמיד מחפש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. בעבר קצת דיברנו על זה, כי הנשמה שלנו יודעת שאין שום עונג ושמחה ואושר יותר גדול מאשר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. מצד הפנימיות של הנשמה הזה, אנחנו ודאי יודעים את זה. הנשמה זוכרת, היא הייתה אצל הקדוש ברוך הוא, אז היא זוכרת את זה. רק באנו לעולם הזה, התלבשנו בנפש בהמית, בגוף, והנפש הבהמית והגוף מבלבלים אותנו. אבל צריך לדעת, זה הכל רק מתאים את האדם. באמת בפנימיות, האדם רוצה את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא עשה ככה שנתאה קצת, כל אחד הסתובב סיבובים בעולם הזה, ובשלב מסוים, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, מתחיל לכוון אותו לנקודת האמת. אומר על זה דוד המלך, על זה דוד המלך אמר, ינחני במעגלי צדק. מה הכוונה? כשאדם זוכה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אז כל מה שעבר עליו כל ימי חייו, מאותו רגע שהוא בא לעולם, הכל זה היה מעגלים רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא יראו לנו, למה האדם היה צריך להיות במסיבה בהודו כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא התקרב, אז גם המסיבה בהודו, גם כן היה אחד מהמהלכים שלו להתקרב. אז העניין של הצדיק זה, הצדיקים הגדולים, זה הסוד גם של רבי שמעון בר יוחאי, השבעים תיקונים שהוא כתב בתיקוני הזוהר, שם הוא מדבר גם כאן לעניין של עשרה מיני נגינה, רבי שמעון בר יוחאי. כי עבודתם של כל הצדיקים היה לגלות, קודם כל, כשמקרבים בן אדם לקדוש ברוך הוא, קודם כל צריכים לגלות לו, תזכור שהכי טוב זה אצל הקדוש ברוך הוא. כשאדם מקבל הערה פנימית, שהכי טוב אצל הקדוש ברוך הוא, באותו רגע אדם אחר כך יכול לסבול את כל הדרך, את כל העול של התשובה. כמו שחזל אומרים, על דוד המלך שהקים עולה של תשובה. עול, מה זה עול? זה עבודה. על לחזור בתשובה זה עבודה. לפעמים זה לא קל. עוברים מה שעוברים. אבל כדי שאדם יוכל להחזיק מעמד, התנאי הוא שיגלו לו את הניגון השייך לנשמתו. יגלו לו את החיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שמגלים לאדם את החיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא, אחר כך הוא יכול לסבול את הכל. אנחנו באמת יכולים לסבול את הכל. אנחנו צריכים שיגלו לנו את זה. אז זה סוד הנסיעה
לצדיקים אמיתיים, נוסעים ליוסף הצדיק, נוסעים למערת המכפלה, נוסעים לרבי שמעון, נוסעים לרבנו באומן, אז שם הצדיקים מגלים לנו את העשרה מיני נגינה. ואומר להם הקפצן, אבל כדי לעסוק בתיקון נשמות ישראל, לא מספיק שתדע חלק מעשרה מיני נגינה. אתה צריך להכיר את כל העשרה מיני נגינה. מדוע? כי יש צדיקים גדולים, אמיתיים, אבל עדיין הם לא בבחינת הצדיק הכללי של עם ישראל. אז יש אנשים שאם מתקרבים אליהם, יש צדיקים שאם אדם יש לו יראת שמיים, הוא לומד קצת תורה, אפילו לומד קצת תורה, המניח תפילין, אתה בא לצדיק הזה, הוא יכול לעזור לך. הוא יכול לעזור לך. הוא יודע איך להמשיך לך את הניגון, הוא יודע איך להמשיך לך את הדרך לחזור בתשובה. אבל הצדיקים האלה, יכול להיות שיבוא אליי מישהו שחזר עכשיו מברזיל, מאיזשהו פסטיבל בברזיל, הוא יבוא אל הצדיק הזה, אז הצדיק יגיד לו, תשמע, פסטיבלי בברזיל, אני לא מבין כלום. אם אתה בא עכשיו, חזרת בתשובה, שהיית פעם אחת חיללת שבת, אז אני יכול לעזור לך, זה אני מבין. אבל מפסטיבל בברזיל אני לא יכול לעזור לך. אבל צדיק האמת יכול לעזור לכל נשמה יהודית, לא משנה מאיפה היא באה. וזה הסוד של העשרה מיני נגינה. לכן אמר להם הקפצן, כדי לעזור לבת מלכה, שזה לעזור לכלל נשמות ישראל, אתה צריך לדעת את הסוד של כל עשרה מיני נגינה, להמשיך לכל יהודי ויהודי את הניגון הפרטי והמיוחד לנשמה שלו. זה מה שהוא אומר להם. והוא אומר להם שעל ידי הניגון, על ידי הניגון הזה, עושים לרוח שרה משקל, שיהיה הרוח במשקל כראוי. מה כוונת הדברים? מה זה רוח שרה? ולעשות לה משקל. יש, האדם, איך האדם בעצם חושב, מרגיש דברים, פועל, הרבה שואלים את השאלה הזאת, פתאום אדם מבין דברים חדשים, פתאום אדם חושב מחשבות, לפעמים אדם מרגיש הרגשות, מאיפה זה בא? הרי זה החיים שלנו, החיים האמיתיים של האדם, זה מה שקורה בתוכנו, זה כל מה שאנחנו חושבים ומרגישים, זה החיים האמיתיים. הרבה חכמים במשך הדורות שאלו, מאיפה זה בא לאדם? פתאום האדם מבין דבר חדש לגמרי. פתאום האדם מרגיש דבר חדש. למה הוא הרגיש עכשיו דבר חדש? מה הסיבה? למה הסיבה שעכשיו פתאום האדם מבין דבר חדש? בכלל, כל המחשבות, כל ההרגשות, מאיפה הם באים? אז כתוב בספרי המקובלים, יש צינור. אנחנו מחוברים לצינור. אם מי שיש לו, מי שהוא חד עין, הוא יכול לראות את הצינור הזה. הצינור הזה, הוא מתלבש פה על הראש של האדם, מתלבש על המוח ומגיע גם אל הלב. כמובן שזה צינור רוחני ולא לא גשמי, הכוונה שכל יהודי, כל נשמה יהודית מחוברת עם עולמות רוחניים, מחוברת עם הקדוש ברוך הוא. זה, אנחנו כל הזמן מקבלים חיות ושפע מהקדוש ברוך הוא לנשמה שלנו. כלומר, כל מה שקורה איתנו שאנחנו חושבים ומרגישים, הכל זה השפעה, שפע רוחני שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. וזה נקרא נפש רוח נשמה. נפש רוח נשמה זה החיות הרוחנית שהאדם מקבל. כשאדם לא עובר עבירות, הולך אחרי תאוות, או יש לו מידות לא טובות, השפע שהוא מקבל זה אותו שפע. יורד שפע לאדם. רק מה עושה? התאוות של העולם הזה, המידות הלא טובות, הכפירות של האמונה, הם עושות שהשפע הזה יגיע אל האדם, ויתחיל לעשות רוחות שרה באדם. זאת אומרת, זה בעצם אותו שפע. לכל אדם מגיע בחינות של אותו שפע. יש שינויים, אבל זה אותם בחינות של אותם שפע. אבל יש כזה דבר שנקרא הכלים של האדם. הכלים של האדם זה הכוונה איך האדם מקבל את השפע הזה. כשאדם הלך אחרי מידות לא טובות, או אחרי תאוות של העולם הזה, כשהשפע מגיע אליו, עושה אצלו רוחות שערה. במקום שאדם יקבל את זה בצורה טובה וחיובית, האדם מתחיל, יכול להשתגע מזה. אדרבה, פתאום האדם מקבל שפע, מקבל איזושהי הערה גדולה, ואז הוא פתאום לא מוצא את עצמו. הוא מקבל איזה חוסר מנוחה, הוא יכול פתאום לכעוס, הוא יכול להשתולל, כל מיני דברים יכולים לקרות לו. יש אנשים מקבלים שפע, אז הם הולכים עם השפע הזה לחפש תאוות של העולם הזה. מדוע? כי הכלים של האדם לא יכולים לקבל את השפע הזה בצורה נכונה. אומר רבנו, שהצדיק ממשיך לנו את הניגונים, את החיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה עושה משקל לרוח. מה הכוונה עושה משקל לרוח? הוא מתקן את הכלים הפנימיים שבתוכנו, שנוכל לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, בצורה חיובית. שעד רבה,
שנקבל את האור, אז אנחנו נתחזק מזה, נרגיש טוב ונועם עם הדברים, עם הבחינה שקיבלנו. אז כל אומר, המקובלים אומרים שכל הבעיה זה לא באור, לכל אחד יורד בחינה של אור, אבל לפי הכלים של האדם, זה לפי המעשים של האדם, ככה נעשו בתוכו כלים. אם יש לו חלילה בעבר שלו, יכול להיות גם בגלגולים אחרים, כי הדור שלנו זה דור בעייתי, באנו עם הרבה הרבה לתקן, כל אחד מאיתנו בא לתקן הרבה בדור שלנו. כשאנחנו מקבלים את השפע, אז זה עושה לנו בלבולים, זה עושה רוח שערה, פתאום האדם חסר מנוחה, פתאום האדם יכול לכעוס, האדם מחפש כל מיני תאוות של העולם הזה. זה הסיבה היא שהכלים שלנו לא מתוקנים, וזה הצדיק עוסק בתיקון הכלים שלנו. מה זה, ואם הכלים מתוקנים, אז האדם מקבל את כל השפע הזה לטובה. מה זה לטובה? פתאום האדם בלילה לא רוצה לישון, אבל לא רוצה עכשיו ללכת לאיזה מועדון, אלא מה הוא רוצה לעשות? הוא רץ לכולל, ללמוד תורה, הוא רץ לשדה, להתבודד, הוא מרגיש רצונות, אהבה, כיסופים לקדוש ברוך הוא. זה נקרא תיקון הכלים שבתוכנו. וזה מה שרבנו אומר, לעשות לרוח משקל, לעשות לרוח שרה משקל, הצדיק לאט לאט מוליך אותנו בדרך כזאת שהכלים שלנו יוכלו לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא בתוכנו. וכשיש לנו כלים, אז למעשה ככל שהכלים אצל האדם הולכים ומתקנים, כי זה כל החיים שלנו, אנחנו מתקנים את הכלים האלה, אז לאט לאט האדם יכול לזכות לבחינה שהעולם הזה זה כבר גן עדן. כשהכלים מתוקנים, אז האדם כל רגע מרגיש נועם גדול מאוד שמגיע אליו. מגיע אליו פתאום הערה, הוא רוצה ללמוד. אחר כך מגיע לו הערה, הוא רוצה להתפלל. אחר כך הוא רוצה לעשות חסדים, הוא רוצה לעשות מצוות. כל זה תיקון הכלים. וזה מה שאומר להם הקפצן. לעשות מרוח שערה, לעשות לה את המשקל הנכון. הכוונה לתקן בתוכנו את ההכנה, זה נקרא, הכלים זה הכנה נפשית לקבל את האור של השם. ועל ידי זה, אנחנו מתקנים את הכל, זה כל התיקונים על ידי זה. ואיך נעשה? אז אומר, הקפצן אומר, על ידי עשרה מיני נגינה. ככל שאדם יותר מגלה את החיבור, את השמחה, את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, זה מתקן את הכלים בתוכנו. לכן כל תורה שאדם לומד, תפילה, התבודדות, מצווה שאדם עושה, זה מגלה איזושהי בחינה מהניגון, וזה מתקן את הכלים בתוכנו. אז הצדיק שיודע את כל זה, אנחנו צריכים לדעת שצדיקים יחידים בדורות בכלל יכולו לספר לנו כאלה סיפורים. זה דברים נוראים מאוד מה שרבנו מספר על עשרה מיני נגינה. אבל זה רק צדיקים יחידים בדורות ידעו את זה. מסביר רבי נתן, כדי לדעת את זה, לדעת את הסוד של עשרה מיני נגינה, ולהמשיך לנו את עשרה מיני נגינה, אז הצדיק בעצמו צריך להגיע למקום רוחני מאוד מאוד גבוה. זו להיות מדרגה של התבטלות לקדוש ברוך הוא מאוד מאוד גבוהה. נקשר את כל העניין הזה לפרשת השבוע שיהיה בעזרת השם בשבת הקרובה, פרשת ואתה תצווה. בפרשה הזאת, פרשה הקרובה, יש בה משהו מיוחד שאין בשום פרשה בתורה מספר שמות. מה כוונת הדברים? הכוונה היא שמפרשת שמות שמספר על הולדת משה, אחר כך ההתגלות בסנה, ושקדוש ברוך הוא שלח אותו לגאול את עם ישראל, עד סוף החומש, הכוונה עד סוף פרשת וזאת הברכה, בסוף ספר דברים, כל פרשה, פרשה בתורה, מוזכר שמו של משה רבנו. וידבר השם אל משה, ויאמר השם אל משה, הכל זה משה, משה זה כל התורה, הוא מסר לנו את כל התורה. יש פרשה אחת בכל הארבעה חומשים, שמות ויקרא, במדבר דברים, שלא מוזכר שמו של משה רבנו. וזה הפרשה של השבת הקרובה. פרשת ואתה תצווה, לא מוזכר שמו של משה רבנו. את השאלה הזאת שואל מדרש רבה. שואל את השאלה, מדוע לא מוזכר שמו של משה רבנו בפרשה הזאת? מדוע התורה העלימה את שמו של משה רבנו? אומר המדרש, בשעה שמשה רבנו ירד עם הלוחות הראשונים, לתת את התורה, את הלוחות הראשונים ואת התורה לעם ישראל, ואז היה חטא העגל, ומיד אחרי חטא העגל, משה רבנו התפלל על עם ישראל, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ואם תיסח אתה אתם, כוונה, אם תסלח להם, הסתדרנו אתה ואני. ככה משה אמר לקדוש ברוך הוא. ואם אין, ואם אתה לא מוכל להם, מכן הנה מספרך אשר כתבת. תמחה אותי מספר התורה. קדוש ברוך הוא מיד אמר למשה רבנו, מי אשר חטא לי, אמחה אותו מספרי. אתה, אותך אני אמחה מספרי? ודאי שאני לא אמחה אותך מספרי.
הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אבל בעקבות התפילה הזאת הוא סלח לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך ונחה את העם הזה, והשלח את מלאכי לפניך, הקדוש ברוך הוא באמת מחל. אומר המדרש, אבל מכיוון שמשה רבנו פנה, דיבר עם הקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, ואם אתה לא סולח להם, תמחה אותי מספריך אשר כתבת, אומר המדרש, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא מוכר אותך מהספר שלי. אבל בגלל זה בפרשה אחת של התורה, משה רבנו לא מוזכר. וזה הפרשה ואתה תצווה. בגלל שהוא אמר את הלשון הזאת, כך אומר המדרש, על כן הקדוש ברוך הוא אמר לו, בפרשה אחת אתה לא תהיה כתוב. באמת כל הפרשה זה משה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית, זך כתית למאור, ואחר כך ואתה תעשה בגדי קודש לאהרון, כל הפרשה זה השם מדבר עם משה, רק לא מזכיר את השם של משה. וזה בגלל שמשה רבנו אמר, מכני נא מספרך אשר כתבת. כך אומר המדרש. בדרך כלל, שמפרשים את המדרש הזה, מה מבינים? בפשטות, פשט המדרש, מה מבינים? שהקדוש ברוך הוא הקפיד על משה. מדוע אמרת בלשון כזאת חריפה? מה, אתה עושה איתי תנאים? אם אני סולח, אנחנו ממשיכים. ואם לא, אל תכתוב אותי בספר התורה. מבינים, מפרשים את המדרש שהקדוש ברוך הוא הקפיד על משה. לכן הוא אמר לו, בפרשה אחת אתה באמת לא תהיה כתוב. אני מקיים את דבריך. כך, זה הפירוש בפשט של המדרש. אבל שמעתי לפני כמה שנים, אחד מהצדיקים שבדור, הרב רומפלר, שהוא אומר, לכאורה קשה מאוד הפירוש הזה. מדוע? אומר, הרי שבשעה שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם תיסח חטאתם, אם אתה סולח להם, הסתדרנו. ואם מיין, מכן אינם מספרך, הרי מה עשה משה רבנו בעצם? משה רבנו בעצם מסר את הנפש בשביל עם ישראל. איזה מסירות נפש שאומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סולח לעם ישראל, אני לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. נכון, זה לשון חריפה, אבל הרי יש מסירות נפש יותר גדולה מזאת שצדיק, אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להיות כתוב בכלל בשום ספר, אני לא רוצה להיות כתוב בספר התורה, אם אתה לא סולח לעם ישראל. הרי זה מסירות נפש שאין כדוגמתה בשביל עם ישראל. אמר הרב רומפלר, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיקים יותר מכל? שימסירו את הנפש בשביל עם ישראל. לכן הוא אמר, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא הקפיד על עם ישראל? סליחה, על משה. איך הוא הקפיד על משה? הרי אדרבה, הרי משה רבנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממשה, מכל הצדיקים, שימסירו את הנפש על עם ישראל. אז איך הוא הקפיד עליו? לכן אמר הרב רומפלר, ובאמת כל הפירוש של המדרש הזה, זה פירוש אחר לגמרי. בכלל הכוונה אחרת לגמרי. ואז הוא אמר, כתוב בגמרא, הגמרא אומרת כלל. הכלל אומר, גדול משמן רבנה. גדול מרבנן שמן. מה הכוונה? מה כוונת הדברים? גדול מרבנן שמן. אומרת הגמרא, הרי יש בתקופת התנאים, שהיו גדולי התלמידי חכמים. איך אנחנו קוראים להם? יש להם תואר. רבי עקיבא, רבי שמעון, רבי טרפון, רבי יהושע. רבי, כשאנחנו אומרים רבי לתנאים, זה לא שכמו היום אומרים לכל אחד, רבי, רב, בתקופת התנאים זה לא כך היה. רבי, כשהיו קוראים למישהו רבי, זה היה מוסמך איש מפי איש עד משה רבנו. זה נקרא, היה סדר של הסמרה, היו שמים את הידם על הראש ומסמיכים אותו להיות רבי. ומי היה יכול להסמיך רבי? רק מי שהסמיכו אותו. והסמיכו אותו, עד משה רבנו. הסמיכה לקרות רבי, היה צריך להיות מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. לכן התנאים, כתוב, הקטן שבתנאים היה מחיי מתים, היה להם גילוי אלוהי רוח הקודש, היה דברים פשוטים אצלהם. להחיות מתים, היה אצל התנאים מעשה פשוט, אצל התנאים. אז איזה מדרגה רוחנית גבוהה היו התנאים. לכן, אומרים חז'ל, אז התנאים היה להם סמיכה, שהם היו נקראים רבי, זה מדרגה... רבי זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה אמיתית, זה לא כמו שהיום סתם, לא סתם, אבל קוראים, לכל אחד קוראים. פעם זה היה מעיד על מדרגה רוחנית אמיתית. זה רבי. אומרים חז'ל, בוא נלך בדורות שלפני התנאים. בדורות שלפני, לפני התנאים היה דורות שנקראים דורות הזוגות. בזמן הזוגות כגון שמיה ואבטליון, הלל ושמי. שימו לב, לפני התנאים היו יותר גדולים מהם, היו יותר גדולים מהם, לא קוראים להם רבי, לא קוראים רבי הלל, מישהו פעם שמע להלל הזקן, פעם קראו לו רבי הלל, בשום מקום לא כתוב רבי הלל, הלל,
נלך עוד יותר אחורנית, בוא נלך עכשיו ליהושע בן נון. יהושע בן נון, גדול התלמידים של משה רבנו, המנהיג של עם ישראל, אומר רבנו הרי הקדוש שהיה לו נשמת משיח בן יוסף, והיה משבט אפרים, מצאצאי יוסף, מישהו ראה פעם באיזשהו מקום שכתוב רבי יהושע בן נון? איך זה יכול להיות? הוא לא זכה לתואר רבי? יהושע בן נון, ישעיהו הנביא, שמואל הנביא, שמעיה ואבטליון, הלל ושמאי, איפה התואר רבי לכל הדורות האלה? זה מה שהגמרא אומרת, גדול מרבנן שמן. אותם צדיקים שנקראים בשמם, הם יותר גדולים מרבי. יותר גדולים מרבי? אז מה התואר שלהם? מה המדרגה שלהם? זה עומק דברי הגמרא. רבי זה מדרגה רוחנית, מאוד מאוד גבוהה, אבל יש יותר גבוה מזה. כשאדם זוכה להגיע לשורש נשמתו. הכוונה, בשם של האדם, כתוב בספרי המקובלים, בשם של האדם נרמזים כל כוחות הנפש שלו, כל השורש שלו, כל מה שיש לאדם ברוחניות, נרמז הכל בשמו של האדם. אותם צדיקים בדורות הקודמים, שזכו להיקרא בשם בלי רבי, מדוע? כי הם הגיעו לשורש הנשמה שלהם, והם באמת יותר גבוהים מרבי. השורש הנשמה של האדם יותר גבוהה מהתואר רבי. ולכן הצדיקים האלה, אז זה מה שהגמרא אומרת, גדול מרבנן שמן, אותם צדיקים שלא אין להם תואר רבי, באמת הם יותר גדולים מהרבי. מכיוון שהם הגיעו לשורש נשמתם, שנרמז בשם שלהם. לכן לא צריך לתת להם שום תואר. השם שלהם זה כבר, כל המדרגות הרוחניות נרמזות בזה, וזה יותר גבוה מרבי. זה מה שאומרת הגמרא. אמר הרב אומפלר, ודאי המעלה הכי גדולה שצדיק זוכה להגיע לשורש נשמתו. זה המעלה הכי גדולה. אבל יש מעלה אחת יותר גדולה. שהצדיק זוכה להגיע למדרגה מעל שורש נשמתו. מה יש מעל שורש נשמתו? זה נקרא התבטלות והתאחדות עם הקדוש ברוך הוא, בבחינה שאין לו שם גם שם. הוא כבר עלה מעל השם שלו. אז מה השם שלו שם? אין לו שם. אז איך נקרא לו? לא קוראים לו. הוא כבר יותר, הוא כבר, אפשר לקרוא לו אולי. אולי רבנו גילה איך לקרוא לו. הקפצן העיוור אמר, זה הקפצן הראשון. אז הוא שם אמר, אני, יש לי את כל הזיכרונות והמדרגות של כל הצדיקים. ואמרו לו, ומה אתה? אמר להם, ואני לאו כלום. אז צדיק שזכה למדרגה הזאת, הוא לאו כלום. מה הכוונה הוא לאו כלום? זה מדרגת היחידה, או מיחידת היחידה שרבנו יעיד, סיפר, גילה לנו שהוא הגיע למדרגה הזאת. המדרגה של היחידה זה התאחדות כל כך גבוהה וכל כך שלמה עם הקדוש ברוך הוא, שרק צדיקים יחידים בדורות זכו למדרגה כזאת, והם בבחינת לאו כלום, לאו כלום, אין בהם שום תפיסה. אין שום תפיסה בצדיקים האלה. עוד קצת נרחיב בדבר הזה, ונגיד משהו בשם רבנו אריה הקדוש שכותב בספר עץ חיים בשער מבית. ואילו, אם לא היינו אומרים את זה בשם רבנו אריה הקדוש, אם היה חסיד ברסלב אומר את זה, היו סוקלים אותו באבנים על הדיבור הזה. אומר שמה, רבנו אריה הקדוש בשער מבית, אומר שיש ארבעה יסודות, בבריאה יש ארבעה יסודות, דומם, צומח, חי, מדבר. ושמה אומר רבנו אריה הקדוש, שבין כל יסוד ליסוד יש ממוצע. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש דומם, אנחנו יודעים מה זה דומם, אבנים. יש צומח, אנחנו יודעים. יש ממוצע בין דומם לצומח. כל דבר חייב להיות ממוצע. כך אומר רבנו אריה הקדוש. מה הממוצע בין דומם לצומח? אלמוגים. אלמוגים זה סוג של אבנים כאלה, כמו שאנחנו יודעים במעמקי הים, הם אבנים, הם דומם. יש להם תכונות של צומח. אלמוגים יכולים לצמוח כמו צמח. זאת אומרת שהם משלבים בתוכם גם את התכונות של הדומם, גם את התכונות של הצומח. אומר רבנו אריה הקדוש, זה הממוצע בין הדומם לצומח. בין הצומח לבעל חי, זה יש משנה במסכת כלאיים, שהמשנה שם אומרת, יש חיה ששמה עדני השדה, ככה נקראת החיה הזאת, והחיה הזאת היא ממוצע בין צומח לבעל חי. איך זה יכול להיות? אומרת הגמרא, והיום גילו את החיה הזאת. החיה הזאת מחוברת בחבל הטבור שלה לאדמה, ויש לה שורשים לחיה הזאת, היא יונקת את המאכלים שלה, את החיות שלה, דרך חבל הטבור שמחובר באדמה. בדיוק כמו צמח, יש לו שורשים באדמה, אבל החיה הזאת יכולה להסתובב סביב חבל הטבור שלה. היא לא יכולה להתרחק, אם היא יתנתק, אם יעקרו את חבל הטבור, אם היא תמות. מדוע היא יונקת את החיות שלה
מהאדמה. אכן, החיה הזאת שנקראת אדני השדה, היא ממוצע בין הצומח לבעל חי. אומר רבנו הרי קדוש, ויש ממוצע בין הבעל חי לאדם. מה זה הממוצע בין הבעל חי לאדם? אומר רבנו הרי הקדוש, הקופים. הקופים זה ממוצע. יש לקופים תכונות אנושיות מסוימות. היום, לפני כמה שנים, ראיתי מחקר שמצאו סוג מסוים של קופים שמדברים אחד עם השני בשפתם, וגילו, המדענים שחקרו את זה, גילו שהם יודעים, יש להם 3,000 מילים שמשתמשים בהם, והם חוזרים על המילים האלה. זאת אומרת, הם יודעים, יש כאלה מילים. יש להם מידה מסוימת של בינת אדם, של תבונת אדם. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שהקופים זה ממוצע בין הבעל חי לאדם. היה את השטות הזאת של המדע, שידוע מה שיש כאלה שמלמדים, בעד כיתה ד' מלמדים את הדמיונות האלה, שהבעל האדם בא מהקוף. זה איזה מדען שוטה, אתה החליט שהאדם בא מהקוף. באמת, זה הבעיה של המדענים. אתם יודעים מה הבעיה של המדענים? הם לא לומדים מדרש רבה. אם הם לא לומדים מדרש רבה, אז אלף אלפי שטויות לא היה להם. מדוע? כתוב במדרש רבה, אומר המדרש בדיוק הפוך ממה שאמר אותו מדען. מה כתוב במדרש? הקופים באו מבני אדם, לא בני אדם באו מהקופים. מתי זה היה? בדור ההפלגה. כתוב שבדור ההפלגה, הקדוש ברוך הוא העניש את דור ההפלגה הזה שמרדו, ושלוש עונשים, שלוש מיני עונש היה להם, ואחד מהמיני עונש שחלק מדור ההפלגה הפכו להיות קופים. אז זהו, לא ידע שהקופים באו מבני אדם, לא בני אדם באו מקופים. אבל על כל פנים, אומר רבנו אריה הקדוש, שהקוף הוא ממוצע בין הבעל חי לבין האדם. אומר רבנו אריה הקדוש, והוא ממשיך, מעל האדם, מה יש מעל האדם? הקדוש ברוך הוא, הבורא, האדם זה הנברא, זה השלמות של הנבראים, ומעל הנבראים יש את הבורא. אומר רבנו אריה הקדוש, הוא בין האדם לבין הבורא יש ממוצע. מהו הממוצע? אומר רבנו אריה הקדוש, הצדיק זה הממוצע בין הבורא לנברא. הוא עומד, הוא קצת מסביר את כל הנושא הזה, את כל העניין הזה, הוא אומר, ויש צדיקים, אלה הצדיקים שנקראים שהם מרכבה לשכינה, והם ממוצע בין בורא לנברא. מה זה הממוצע בין בורא לנברא? זה אותם צדיקים, יחידי הדורות, שזכו להגיע מעל השם שלהם. כי הצדיקים שזכו לשם שלהם, הם צדיקים מופלגים מאוד, אבל עדיין הם בבחינת בורא, נברא. אבל הצדיקים שכבר עלו מעל השם שלהם, הם עלו למדרגה של היחידה, שהם מקבלים את האור של הקדוש ברוך הוא, ישירות מהקדוש ברוך הוא, והם מלמדים אותנו תורה. זה הממוצע, לכן משה וכל הצדיקים מלמדים אותנו תורה, כי התורה שמלמדים אותנו, זה אור שמקבלים מיד מהקדוש ברוך הוא, ומיד הם מעבירים לנו את הבחינה הזאת. אז זה הצדיקים שהם הממוצע בין בורא לנברא, זה מה שכתוב פה בפרשת השבוע, שמשה רבנו זכה בפרשה הזאת להיות מעל כל המדרגות. הצדיק שזכה להיות מעל כל המדרגות, זה הצדיק שיכול להמשיך את 10 מיני נגינה. כי במקום הגבוה שהוא הגיע, הוא רואה את שורש כל נשמות ישראל, ורואה את כל התיקונים שלהם, ויודע להמשיך לנו את 10 מיני נגינה. לכן כתוב בפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמת זית, זך קטית למאור. אומר אור החיים הקדוש, מה זה הלשון ואתה תצווה? הוא שואל שם כמה שאלות בלשון. למה לא כתוב תצווה? למה כתוב ואתה תצווה? למה כתוב את המילה תצווה? למה לא כתוב ואתה צווה את בני ישראל? הוא אומר, שואל כמה שאלות האור החיים הקדוש. הוא אומר כמה פירושים, אור החיים הקדוש. אחד הפירושים, הוא אומר, מה זה המילה תצווה? טוב, בפשטות אנחנו מבינים, תצווה. תגיד להם את המצוות, את המצווה שאני הולך להגיד לך עכשיו. זה בפשטות, הפירוש הפשוט. אומר אור החיים הקדוש, אבל יש לזה עוד פירוש. למילה תצווה יש עוד פירוש. מה זה? צוותא, ביחד. הרי שאנחנו אומרים, המושג הזה בצוותא, זה שהולכים ביחד. שאנשים הולכים ביחד, זה נקרא שהם הולכים בצוותא, זה התאחדות. אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עכשיו עלית להיות הממוצע, כמו שאני כל הדורות, יהיה עם כל יהודי. עכשיו גם אני אומר לך, ואתה תצווה, אתה תצטרף להיות עם כל יהודי עד ביאת משיח צדקנו. אתה תעזור לכל יהודי לחזור בתשובה עד שיבוא משיח צדקנו. אז זה הפירוש השני, ואתה תצווה. וזה הסוד, הזכרנו אותו כמה פעמים בעבר, שאומר רבנו אריה הקדוש, שהצדיקים מתעברים באדם. מה הכוונה מתעברים? הם מאירים באדם. מהנשמה שלהם הם משליחים אור לאדם.
מהאור הזה הם משיכים לנו את היוד מני נגינה, הם מחברים אותנו אליהם, הם מחברים אותנו אל הקדוש ברוך הוא. כל זה, זה הצדיק שעלה מעל השם שלו, בפרשת ואתה תצווה. משה רבנו זכה לכל זה, זכה לכל הבחינות האלה, וצריך גם לדעת שהצדיקים האלה שזוכים למדרגה הזאת, לא רואים מהם, יכול להיות הרבה פעמים לא רואים מהם שום דבר, עד רבה. במקום אחר רבנו אומר, הרבה פעמים יקראו לצדיק הזה המשוגע, זורקים עליו אבנים, מבזים אותו. רבנו אומר את זה בסיפורי מעשיות. מדוע? כי דווקא מהצדיקים האלה, יש הרבה פעמים הסתרה מאוד גדולה. לא מכירים אותם. רבנו בחייו היה עליו אין סוף ביזיונות ומחלוקות. רבי נתן שגילה את רבנו עוד יותר סבל, וכן הלאה. מהצדיקים האלה לא רואים שום דבר. בפרשה שלנו אנחנו יכולים לראות את זה. הקדוש ברוך הוא אומר, למשה רבנו, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. מה הכוונה? הבגדים של הכהן הגדול. איזה בגדים היה לכהן הגדול? הציץ, החושן, האפוד, המעיל ועוד. אז כל השמונה בגדים היה לכהן הגדול. ולכהנים ההדיוטות גם היו בגדים מיוחדים. איך היו נראים הכהנים? בפרט הכהן הגדול בבגדיו. הגמרא אומרת במסכת יומא, במדרש, כתוב שהכהן היה, אלה שהיו צדיקים, הכהנים הגדולים, היו נראים כמו מלאכים, מהירים כמו מלאכים. אז מי עושה להם את הבגדים? כתוב בפרשה. ועשית לארון אחיך בגדי קודש לכבוד ולתפארת. משה רבנו עושה בגדים לארון. אז אהרון זכה שמשה רבנו יעשה לו בגדים. גם אם הוא לא עשה את זה בפועל, אבל הוא ציווה, עושה המלאכה, לתפור את הבגדים. הוא לימד אותם איך לתפור את הבגדים. משה רבנו גם היה עומד, היה לו מתפרה. במדבר. כל הפרשה של אתה תצווה זה המתפרה של משה רבנו. איזה בגדים לעשות לכהנים. אז ראיתי פעם שאלה ששואלים לארון, לכהנים, ללוויים, היו אדורים מאוד, בגדים מיוחדים. איזה בגדים משה לבד? בפרשה הזאת, שכתוב כל הבגדים של הכהונה, לא כתוב הבגדים של משה רבנו. איזה בגדים השבש משה רבנו? אתם יודעים מה התשובה? מה שציפור היחנה לו בבוקר, זה מה שהוא היה לובש. הכל היה הולך לפי הכביסה. אם היה בחולת תפיסה עבדה טוב, היה לו בגדים נקיים, היה בעיה. משה רבנו אין לו בגדים. למשה רבנו אין בגדים מיוחדים. משה רבנו לובש את הבגדים שכל אחד לובש. מה שהאישה מיחידה בבוקר, זה מה שהוא לובש. זה הסוד שהצדיק הזה הוא כל כך גנוז, אין לו שום, לא רואים ממנו שום דבר מיוחד. אבל הוא עושה את כל הבגדים לעם ישראל. זה הלבושים שבקדושה, זה המשכת אורות רוחניים לכל אדם, לכל נשמה, לכל יהודי. אבל הצדיק עצמו, שהוא נמצא במקום הזה, הוא במקום הזה, הרבה פעמים, למה מבזים אותו? כהן גדול לא יסרקו עליו אבנים. רואים את הכבוד, את הקדושה לכהן הגדול. אבל מי שעושה את הבגדים לכהן הגדול, לא רואים ממנו שום דבר. אז הצדיק, האמת, הוא נעלם. הוא גנוז, הוא נעלם. אז כל זה, זה נרמז בפרשה, זה הצדיק שעולה לעשרה מיני נגינה. משה רבנו זכה לכל זה, מכיוון שהוא התפלל על עם ישראל. הוא מסר את הנפש, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו קודם בלשון הזאת, אם תישא חטאתם, ואם אין, מכני נא מספרך שכתבת. אחר כך אפשר לבדוק את הפסוק הזה, זה בפרק למד ב', פסוק למד ב', שתי לב, בספר שמות, לב לב, שם הפסוק הזה מופיע. לפני שמשה רבנו התפלל את התפילה הזאת, זה לא פשוט שהוא התפלל את התפילה הזאת. מדוע? כל זה, מתי זה היה שמשה רבנו התפלל? משה רבנו עלה בזין בסיוון, זה יום אחד אחרי מתן תורה, לקבל את התורה. 40 יום הוא היה להר סיני, היום ה-40 היה י' זין בתמוז. החשבון מזין בסיוון עד י' זין בתמוז, 40 יום. משה רבנו בבוקר קיבל את הלוחות, הלוחות הראשונים. זה התורה הראשונה שמשה רבנו למד על הר סיני, זה לא התורה שיש לנו בידינו, כי אחר כך השתנו דברים, כמו שנראה. משה רבנו קיבל את הלוחות הראשונים. איזה שמחה הייתה למשה רבנו שהוא קיבל את הלוחות. אין שמחה יותר גדולה מזאת. מדוע? כי אם משה רבנו היה מוריד את הלוחות לעם ישראל, ומתחיל ללמד את עם ישראל את התורה שהוא למד ב-40 יום הראשונים על הר סיני, אומרים חזל, כל העולם היה מגיע לתיקונו. זה היה יום הגאולה. י' ז' בתמוז של אותה שנה היה אמור להיות יום הגאולה, משה רבנו היה צריך לקבל את הנשמה של משיח בן דוד, ולגאול את כל העולם. נגמר, אין יצר הרע, אין דינים, אין גיהנום, אין עונשים, אין גלויות, אין כלום. הכל נגמר. כמו שיהיה בגאולה, היום הזה היה צריך להיות. משה רבנו קיבל את הלוחות בהר סיני בבוקר.
איזה שמחה הייתה למשה רבנו, שהוא יודע, אני הולך להביא את הלוחות לעם ישראל, ומגיע יום הגאולה. הרי כל הדורות רק לזה חיכו, לגאולה. בשעה שמשה רבנו מתכוון לרדת לעם ישראל, בשמחה הגדולה הזאת, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? פתאום, לך רד כשיחת עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה. אומר, פתאום הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה, כל מה שחשבנו שיהיה, כל הגדולה הזאת, תראה מה קרה, עשו עבודה זרה בהר סיני. לפני 40 יום, עם ישראל כולו שמע, לא יהיה לך אלוהים, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז זה חז"ל אומרים, איזה חוצפה הייתה לעם ישראל באותו הדור, לעשות עבודה זרה בהר סיני. איזה מין דבר זה? איזה אבון חמור. ולא רק זה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד כשיחת עמך, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא גם אמר לו, משה אתה גם מנודה, הוא גם נידע אותו, יש כזה נידוי, למעלה לפעמים מנדים אדם, אתה גם מנודה, לא רק שהוא שמע, עם ישראל עושה לי את כל הבעיות, למה נידו את משה רבנו? כי משה רבנו, הוא התעקש להוציא את הערב רב, שעשו את העגל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, גם יש לך אחריות בזה, לא רק שהם עשו את העגל, אתה גם אחראי לזה, אומרים חז"ל, משה רבנו ירד מהר סיני, ולא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל, הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל. למה הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל? כי משה רבנו סבר שלא יועיל אם הוא יתפלל על עם ישראל. אי אפשר, זהו. כזה אבון, אי אפשר לחפר על האבון הזה. עכשיו, בהר סיני, אז איך חז"ל אומרים, עלובה קלה שזנתה בחופתה. אז יש דבר יותר חמור מזה, שקלה זנה בחופתה, ככה עם ישראל נמשלים לדבר הזה, בחופה, הר סיני, פה קיבלתם את העשרת הדיברות, שמעתם את הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לכם, לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פני, פה עשיתם עגל מסכה, משה רבנו ירד מהר סיני, כשלא הייתה בכוונתו להתפלל על עם ישראל, לא בגלל שהוא לא רצה, הוא הבין, משה הבין בדעתו, אין טעם להתפלל, הקדוש ברוך הוא לא ימחול על כזה דבר, אומרים, רש"י מביא את זה, מדרש חז"ל, שהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו לא מתכוון להתפלל, אז הוא אמר לו, אני חייב ללמד אותו עוד שיעורי תורה, אני רואה שכל ה-40 יום הוא לא למד מספיק, לימדתי אותו תורה של משיח, אבל יש אותו, חלקים בתורה של המשיח שעוד לא לימדתי אותו. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הרף ממני ואשמידם. מה זה הרף ממני? אמר הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, משה, תעזוב אותי, ואני הולך לכעוס עליהם ולהשמיד אותם. אומר, רש"י מביא את זה, בפרשת כי תשא, רש"י מביא את זה, שמשה רבנו שמע את זה, מיד הוא למד תורה חדשה. מה, איזה תורה הוא למד? איזה תורה משה רבנו למד? הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, משה, תעזוב אותי, אני משמיד את עם ישראל. ואיחר אפי בהם. אני מבקש לך שתי דברים, אני מבקש לך רשות, גם לכעוס עליהם וגם להשמיד אותם. משה רבנו פתאום למד עכשיו דבר חדש לגמרי, הוא לא ידע את זה. הכל תלוי בי. הקדוש ברוך הוא מבקש ממני רשות להשמיד את עם ישראל. זאת אומרת, כביכול, גם הקדוש ברוך הוא אין רשות להשמיד את עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אומר לי, משה, בבקשה תרשה לי לכעוס עליהם ולהשמיד אותם. מכאן למד משה רבנו, רש"י מביא את זה, מכאן למד משה רבנו, הכל תלוי בי, אני התייאשתי, אבל טעיתי בייאוש הזה. הקדוש ברוך הוא עכשיו לימד אותי. משה, מה אתה מתייאש? אין שום יוש בעולם כלל. גם על זה אין יוש. גם על מה שאתה חושב שאין תקנה. תדע לך, לא רק שיש תקנה, אסור לי לעשות שום דבר לעם ישראל. למה? הכל תלוי בך. לכן אני מבקש לך רשות. תרשה לי לחוס עליהם. משה רבנו שמע את זה. רש"י מביא את הפירוש הזה. שמשה רבנו, מכאן למד משה רבנו שהכל תלוי בו. מה הוא עשה? והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, הכל רק תפילות על עם ישראל. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה מבקש ממני רשות? אני לא נותן לך רשות. אין רשות. לא מרשה לך לחוס ולהקפיד על עם ישראל. ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, משה, אתה עכשיו לימדת אותי דבר חדש. אין שום יוש בעולם כלל, הכל תלוי בי. אם תיסע, אז הוא אמר לו ככה. אז משה רבנו אמר, אם כך למדתי טוב את השיעור הזה, והוא פנה אליו כבר, תראו באיזה גבורות, איזה עזות. אומר לקדוש ברוך הוא, אם תיסח אתה אתם, אם סלחת להם, אתה ואני הסתדרנו. ואם אין, מכן עניין מספרך אשר כתבת. אין לך רשות ממני לפגוע בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר, אם כך, לך נחה את העם, ואשלח את מלאכי לפניך. הוא אמר לו, בסדר, סלחתי כדבריך, לך תנהיג את עם ישראל. הוא אמר לו, גם אני שולח לך מלאך. מה אמר לו משה רבנו? לא, אנחנו לא רוצים מלאכים. למה לא? אנחנו רוצים רק אתה תהיה פה.
כי זה שהוא אמר לו, ושלח מלאכי לפניך, כוונת הדברים הייתה שיורדת דרגה בהשגחה. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא הנהיג את עם ישראל ישירות, יחד עם משה רבנו. עכשיו הוא אמר לו, לא, עכשיו בגלל החטא, תרד מדרגה, בסדר, סולח להם, לא אשמיד אותם, אבל עכשיו אני שולח מלאך, לא אני. לפחות, משה, לפחות דרגה אחת נרד בהדרגה. אי אפשר לא להגיב על שום דבר. מה אמר לו משה רבנו? לא, לא, אל תשלח מלאך. אם אתה שולח מלאך, אני לא הולך לחות אותם לארץ ישראל. אתה בעצמך תהיה איתנו. לא, משה, מה אני אעשה איתך? בסדר, גם זה קיבלתי. גם את זה קיבלתי, את הדבר הזה גם קיבלתי. אז הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, הוא לימד אותו פה שיעור, שיעור גדול מאוד. ושימו לב, מה הוא לימד אותו? משה רבנו לא כמו שאתה חושב שאין תקנה. הכל תלוי בך, ותדע לך, אין שום יוש בעולם כלל. הוא לימד אותו לימוד חדש, שאין לו על מה להתייאש. פה, מכאן נגיד פירוש, שזה לא ראינו כתוב בספרים, אם יתקבל הפירוש הזה, יתקבל. אם לא יתקבל, לא יתקבל. אנחנו נקבל באהבה גם זה שזה לא יתקבל. שמועצת החכמים תחליט אם אפשר לקבל את הפירוש הזה או לא. כשמשה רבנו שמע את השיעור החדש שהוא קיבל, שהוא לימד אותו עכשיו הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, אין שום יוש בעולם כלל, למה אתה מתייאש? אז הוא מיד שאל את הקדוש ברוך הוא, משה, הקדוש ברוך הוא, איזה צדיק הולך לגלות את היסוד הזה בעולם? עכשיו, לכאורה, למה משה רבנו שאל אותו את השאלה הזאת? כי קודם לכן, כתוב בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא היה מלמד את משה רבנו תורה, ואמר לו גם, איזה צדיק יגיד את התורה הזאת? ראינו בכמה מקומות את זה, את הדבר הזה. דוגמה אחת, דוגמה מאוד ידועה. משה רבנו ראה את רבי עקיבא, שעדיין עוד לא היה בעולם, הוא כבר ראה את התורה שהולך ללמד את עם ישראל. אז הוא ראה את רבי עקיבא מלמד תורה לעם ישראל. אבל באמת, עוד לפני רבי עקיבא, כתוב במדרש, שבשעה שעלה משה רבנו להר סיני, הוא מצא את הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה. מה היה דבר תורה הראשון, שמשה רבנו ראה את הקדוש ברוך הוא לומד? זה דבר הוא עשה? למד משנה. הקדוש ברוך הוא למד משניות, מכאן רואים את גודל המעלה, כמה חשוב ללמוד משניות. גם הקדוש ברוך הוא לומד משניות. הוא למד משנה, למד משנה ראשונה במסכת פרה אדומה. מה כתוב שם? רבי אליעזר אומר פרה בת 2, חכמים אומרים פרה בת 3. הכוונה, כוונת הדברים, בת כמה צריכה להיות פרה אדומה שהיא תהיה קשרה לשחיטה, לעניין פרה אדומה. ברבי אליעזר סובר פרה בת 2, חכמים אומרים פרה בת 3. אז הדבר תורה הראשון ששמע משה רבנו על הר סיני, שהקדוש ברוך הוא אומר, רבי אליעזר אומר פרה בת 2, וחכמים אומרים פרה בת 3. אז משה רבנו למד מכל זה, שכל תורה שהקדוש ברוך הוא למד אותו, עתיד להיות איזה צדיק שיגלה את זה בעולם. אז מיד הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, סליחה שאני שואל אותך, אבל מי זה הצדיק הזה, שהולך להגיד שאין שום יוש בעולם כלל? אז אמר לו, זה שאלה טובה מה שאתה שואל אותי, עוד כמה דורות יעמוד צדיק שקוראים לו רבי נחמן מברסלב, והוא יגלה את התורה הזאת לעולם, שאין שום יוש בעולם כלל. מה עשה משה רבנו? הוא אמר, הרי אני עכשיו צריך לפעול את הפעולה, שלמחול לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ימחול לעם ישראל. מיד, לפני שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם תיסח חטאתם, ואם אין, מכנינה מספרך, מיד משה רבנו אמר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, עם כל הצדיקים האמיתיים שאוכלי אפר, עם כל הנשמות שעוד לא באו לעולם, וגם עם רבי ובפרט עם רבי נחמן מברסלב. הוא מיד עשה התקשרות עם רבנו, ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ואם תיסח חטאתם, ואם אין, מכנינה מספרך. אז זה הפירוש שאנחנו הוספנו, זה לא כתוב בשום מקום. אז מישהו אמר לי, תגיד, מישהו, ליטאי, אמרתי את זה פעם למישהו בקריאת ספר, ליטאי, אמר לי, תשמע, אתם, מה, את כל התורה אתם דורשים על רבי נחמן מברסלב. מה זה, קרה סתם להגיד רעיונות כאלה? מאיפה אתה אומר כזה דבר? זה אם כתוב, כתוב, אבל מה, אתה ממציא דברים? אתה הולך לישון בלילה, אתה קם בבוקר עם רעיונות חדשים? איזה מין דבר? מה זה, התורה זה חלומות, זה הזיות? אמרתי, לא, זה כתוב בתורה. אמר לי, כתוב בתורה? אמר לי, תראה, אני כל שבוע קורא, אמרתי לו, בחומש זה כתוב. אמר לי, כל שבוע אני קורא 2 מקרא, 1 תרגום, מעולם לא ראיתי, 30 שנה אני קורא את זה, אף פעם לא ראיתי שזה כתוב כזה דבר. תראה לי איפה זה כתוב. אמרתי לו, תראה, צריך לדעת לקרוא. אז אמרתי לו, תראה, בוא נלך לפסוק. שהקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו, ממתיק את הדין מעל עם ישראל. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? מה שדיברנו היום הרבה. אמרנו, שלזכור את זה, אחר כך אפשר יהיה לבדוק את זה בבית. פרק למד בית, פסוק למד בית, שתי לבבות, שתי לבבות מתקשרים. אז בפסוק למד בית, משה רבנו אומר את זה, אמר את זה לקדוש ברוך הוא, אומר את זה ככה, זה ככה לשון של הפסוק המדויקת, ואתה, כלומר עכשיו, שימו לב איזה לשון חריפה שם משה רבנו, אומר,
ואתה, אם תיסח את האתם, ואם אין, מכן אינה מספרך אשר כתבת. אמרתי לו, בפסוק הזה כתוב שמשה רבנו התקשר עם רבנו. אמר לי, איזה הזיות, אתה אמר, זה הזיות? אמרתי לו, בוא תראה שזה כתוב. בוא ניקח את המילה, אחר כך אפשר לבדוק את זה. אם אין, מכן אינה. ניקח את המילה נע, נע. נלך אות אחרי אות אחורנית. אות אחרי אות אחורנית. מה כתוב? אפשר לבדוק את זה? אני נחמן. הנה פה ההתקשרות עם רבנו. אז אמר לי, תראה, ללכת, צריך לדעת שהסימנים האלה בתורה זה לא עכשיו איזה המצאות. זה ידוע, יש כללים מאוד מאוד חזקים בדבר הזה. אות אחרי אות אחורנית שכתוב שם המילה, זה מאוד מאוד לא פשוט בתורה. אבל הוא אמר לי, תראה, זה באמת לא פשוט מה שאתה אומר לי עכשיו, אבל מאיפה אתה יודע, אולי זה רב נחמן מהגמרא, מי אמר לך שזה רבי לחבל? אמרתי לו, זה גם כתוב בפסוק. אמר, כתוב בפסוק, תחיל לחפש את רבי נחמן מברסלב, הוא אמר, לא כתוב פה רבי נחמן מברסלב. אמרתי לו, תראה שכן כתוב. ואם עין מכן אינה מספרך. אמרתי לו, ראשי תיבות, אתה יודע שראשי תיבות זה דברים לא פשוטים. מה זה, ואם עין מכן אינה מספרך, מה כתוב? מאומן. באותם המילים שמשה רבנו התפלל, כתוב, אני נחמן מאומן. אמרתי לו, זה לא כתוב בתורה. זה, אתה רואה, זה הרמז שמשה רבנו עשה התקשרות עם רבנו, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם רבי נחמן הולך לגלות שאין שום יוש בעולם כלל, הרי אני מקשר את עצמי עם רבי נחמן. המשה הקדוש ברוך הוא אמר, אתה ורבי נחמן, אני כבר לא יכול נגד. נגד שניכם אני כבר לא יכול. אתם מבטיקים את כל הדידים, את כל הגזרות, אני רוצה לגזור גזרות, אתם לא נותנים לי. אבל באמת, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. יש פה עוד איזשהו נקודה להתבונן בדבר הזה, זה שהרי זה, כל זה היה בלוחות הראשונים. התורה שיש בידינו היום זה נקרא התורה של הלוחות השניים. התורה של הלוחות הראשונים זה התורה שעתיד משיח צדקנו לגלות לנו. זה נקרא תורה עתיקה סתימה. בלוחות הראשונים, ב-40 יום הראשונים, משה רבנו קיבל את התורה של המשיח. תורה שרק נלמד אותה באלף השביעית. שהיום זה סודות נוראים מאוד. את זה משה רבנו קיבל בלוחות הראשונים, כי כמו שאמרנו, בי' ז' בתמוז זה היה צריך להיות יום הגאולה. הוא קיבל את התורה של המשיח, משה רבנו. לא את התורה שיש בידינו היום. ועם כל זה, אנחנו רואים דבר פלא. משה רבנו 40 יום, 40 לילה, למד תורה עם הקדוש ברוך הוא. המלאכים גילו לו תורה, ונתנו לו מתנות רוחניות עצומות ונוראיות. אז כל תורת משיח היה למשה רבנו. ואז הקדוש ברוך הוא קרא כל מה שקרה. שימו לב, דבר פלא. בתורה של המשיח לא היה כתוב, אין שום יוש בעולם כלל. רק אחרי שמשה רבנו התייאש, אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא לימד אותו, עכשיו אני אלמד אותך עוד תורה, את התורה של רבי נחמן מברסלב, שאין שום יוש בעולם כלל. רואים שלדעת שאין שום יוש בעולם כלל, זה אפילו יותר גבוה מהתורה של תורה עתיקה סתימה. זה פלא גדול מאוד. מישהו אמר לי, איך יכול להיות? אבל בתורה של המשיח כבר נדע שאין שום יוש בעולם כלל. אז באמת הפירוש הוא, שלפני שעם ישראל עשה את חטא העגל, עוד אי אפשר היה לקבל את ההשגה הזאת של אין שום יוש בעולם כלל. אחרי שהיה חטא העגל, אחרי שיש חטאים כאלה, אפשר לגלות עוד ועוד מהתורה של המשיח בעצמו. עכשיו אפשר לגלות גם שאין שום יוש בעולם כלל. אז זה משה רבנו, התגלה לו כל הדבר הזה, עשה התקשרות עם רבנו, ואז הוא עלה לבחינה הזאת, הוא עלה למדרגה של רבנו. אז הוא התאחד עם נשמת רבנו. אז שמעתי מהרב ברלנד, שאתה שמע לפני כמה שנים, שאחר כך משה רבנו מוזכר בשאר התורה. למה? כי לעלות למדרגה הזאת של האין שם, גדול, שזה הבחינה של היחידה דיחידה, שאני בבחינת לאו כלום, זה אי אפשר כל הזמן להחזיק בזה. הוא עלה לשם, אבל הוא מיד חזר משם. לכן בשאר התורה הוא מוזכר, כי ככה הצדיקים עולים למדרגה הזאת, אבל הם יורדים מהמדרגה הזאת. אז משה רבנו כל ימי חייו התגעגע, מתי אני אזכה להגיע למדרגה הזאת, מתי אני אזכה לחזור לזה. אז לפני שמשה רבנו נפטר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עלה ראש הפסגה וראה את הארץ. אז הרב אמר, לאיזה ראש הוא אמר לו לעלות? לראש הפסגה. הפסגה זה בדיוק גימטריה נחמן. הוא אמר, עכשיו לפני פטירתך, תעלה לראש של רבי נחמן, שהיית אצלו בהר סיני, גיליתי לך את הסודות שלו, עכשיו לך תתאחד איתו בהתאחדות שלמה. לכן העניין של רבנו והעניין של משה רבנו, זה הכל אותו מהלך. מכיוון שהזכרנו, נגיד עוד, הזכרנו קודם, שבשעה שמשה רבנו עלה להר סיני לקבל את התורה,
הדבר תורה הראשון שהוא שמע, זה היה רבי אליעזר אומר, פרה בת שתיים, חכמים אומרים, פרה בת שלוש. שאל אותו, משה רבנו, כך כתוב במדרש, שאל את הקדוש ברוך הוא, הלו, השמיים ושמי השמיים לא יכולים לחלקליך, ואתה בורא כל העולמות. אתה אומר, אתה לומד דברי תורה בשם חכמים, אתה צריך ללמוד תורה, אתה יושב ולומד משניות, אז אתה לומד את המשניות של מה שרבי אליעזר אומר, מה שחכמים אומרים, הבורא לומד את התורה של המשניות. אז זה הוא שאל אותו משה רבנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד לעמוד עוד כמה דורות, צדיק ושמו רבי אליעזר, ולהגיד פרה בת שתיים. מיד שמשה רבנו שמע את זה, אמר לקדוש ברוך הוא, יהי רצון שצדיק זה יהיה מיוצא חלצי. הוא ביקש שרבי אליעזר יהיה מיוצא חלצי, והבקשה שלו התקבלה. רבי אליעזר בן הורקנוס, זה רבי אליעזר הגדול, הוא היה מיוצא חלציו של משה רבנו. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, רבי אליעזר אומר פרה בת שתיים, חכמים אומרים פרה בת שלוש. לכאורה, הרי אנחנו מבינים שוודאי שכל הדברים האלה, הרי יש בזה אין סוף סודות ודברים עמוקים מאוד, זה מה שהקדוש ברוך הוא לומד כפשוטו, פרה אם היא בת שתיים או לא בת שתיים, זה עכשיו העניין. אלא באמת יש בזה סוד מאוד גדול. בעניין הזה של פרה אדומה, אם היא בת שתיים או בת שלוש, יש את הסוד של כל הצדיקים נכלל בזה. מה עומק הדברים? כתוב בספרים הקדושים, כמה צדיקים מביאים את זה, את הפירוש הזה. פרה, כל העניין של פרה אדומה, זה נקרא הסוד של המתקת הדינים מעל עם ישראל. לכן יש מושג בקבלה שנקרא פר דינים. הפרה אדומה מרמזת כל השחיטה של הפרה, שוחטים אותה, שורפים אותה, אחר כך מזים מהפרה, הכל זה סדר המתקת הדינים של הצדיקים מעל עם ישראל. לכן פר, המושג פר בקבלה זה דינים, זה גזרות על עם ישראל, הצדיקים רוצים להמתיק את זה. לכן כתוב בתורה בפרשת פרה אדומה, כתוב פרה אדומה, שורפים אותה, אחרי ששורפים את הפרה, מה נעשה ממנה? אפר. דבר ששורפים אותו נעשה אפר, לכן הפרה הפכה להיות אפר. ואחר כך כתוב בתורה שהיא מקבלת עוד מושג, אפר ואחר כך אפר. אז הפרה האדומה מצוינת בשלוש בחינות, פרה, אפר ואפר. השלוש בחינות האלה, יש בזה ביתו ובזמנו, בעזרת השם נלמד את זה, לפני כמה שנים למדנו את הדבר הזה, שכל זה מרמז על סדר המתקת הדינים, שאת הפר הדינים בהתחלה, הפר הדינים שולטים, על ההי האחרונה, זה הפרה, פר על אי, ההי זה המלכות, זה השכינה, זה הנהגת העולם, יש בהנהגת העולם פר דינים. אז ששוחטים את הפרה, זה סדר המתקה, הופכים את הפרה לאפר. מה זה הופכים אותה לאפר? מאירים בתוך הפר דינים את האלוקות. זה האלף מאיר בתוך הפר דינים. ואחר כך יש המתקה יותר גבוהה, שזה נקרא המתקה של משיח בן דוד, שזה להאיר את כל העין פנים של התורה, תורה עתיקה סתימה, להאיר את עתיק, בתוך הפר דינים, ואז זה הפך להיות אפר. יש בזה הרבה דברים בבחינה הזאת. אז אומר רבני שכר ועוד צדיקים, וזה מובא בכתבי רבנו ארי, שיש מדרגות, כל הסדר הזה יש בו מדרגות. יש מדרגה מספר אחת, שזה רק משיח צדקנו ידע לעשות את הסדר הזה של מדרגה מספר אחת. ואחר כך יש מדרגה מספר שתיים, ויש מדרגה מספר שלוש. כל הצדיקים שבכל הדורות יכלו להגיע עד מדרגה שלוש. חוץ מיחידים, יחידים בדורות שיכלו להגיע למדרגה מספר 2. זה מה שהקדוש ברוך הוא לומד. רבי אליעזר אומר פרה בת 2, רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא יודע את הסוד של פרה, איך להמתיק את הדינים ממדרגה מספר 2. אבל חכמים שלא היו במדרגה של רבי אליעזר, הם יודעים רק פרה בת 3. לכן כל הזמן היה מחלוקות בין רבי אליעזר לבין חכמים. למה? כי הוא ידע את הסוד להמתיק את כל הדינים, מבחינה שתיים, הם לא ידעו את זה, הם לא הבינו. רבי אליעזר, איך אתה אומר כאלה הלכות? על מה היה? הרי נידו את רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר בן הורקנוס נידו אותו, על מה נידו אותו? היה מחלוקת, היה סוג של תנור, התנור נקרא תנורו של אחנאי, אחנאי זה נחש, תנור נקרא על שם נחש, למה? כי הוא היה בנוי מעיגולים עיגולים, עיגולים עיגולים, לכן הוא נקרא בלשון של מושאל על שם הנחש, תנורו של אחנאי. אז רבי אליעזר אמר, תנורו של אחנאי זה טהור. חכמים אמרו תמה, ועל זה חלקו כל היום, יום שלם חלקו על זה, וידוע מה שהגמרא מספרת, רבי אליעזר עשה מופתים גדולים, עד שבסוף הוא אמר, משמיים יוכיחו, יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל אליעזר בני שהלכה כמותו בכל מקום?
קם רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. הקדוש ברוך הוא נתת לנו תורה, בבקשה, החכמים פה קובעים, לא להתערב בזה. פה בארץ קובעים את התורה. בסדר? לא אמרו שום דבר, קיבלו את זה. ואז, בגלל שרבי אליעזר לא קיבל את דעת החכמים, הוא היה צריך, זה רבים, נידו את רבי אליעזר הגדול על זה. למה? על נידו אותו, כי הוא אמר שתנורו של לחנאי זה טהור, והם אמרו תמה. מה רבי אליעזר ראה? רבי אליעזר ראה כבר את סוד הטהרה השלמה, שגם אצל הנחש יש טהרה. הוא מהצדיקים שידעו איך להמשיך את הסוד של הטהרה גם לחנאי, גם לתוך המציאות הבית הבליעה של הנחש. חכמים אמרו לו, איך אתה אומר שהנחש טהור? הנחש טמא. מי שנפל לנחש הוא טמא. אמר להם, לא. רבי אליעזר הגדול, לכן הוא נקרא הגדול, מצד הגדולה הרוחנית שלו. הוא אמר, אני יודע את הסוד שגם הנשמות שנפלו לתוך הנחש הם טהורים. אפשר לעזור להם גם כן. שזה רק הצדיק האמת. על זה נידו אותו. על זה נידו את רבי אליעזר הגדול. ולכן, הגמרא אומרת, לא הלכו ללמוד אצלו תורה. בגלל הדבר הזה. לפני יום אחד שמעו החכמים שרבי אליעזר חלה במחלה והוא הולך כבר להיפטר מן העולם, הבינו שכבר זה ימיו האחרונים, לכן אומרת הגמרא במסכת שבת, וזה מובא יותר באריכות בזוהר הקדוש בפרשת וירא. אומר שם, אומרים חז"ל, שהתירו לו את הנידוי, והלכו החכמים לרבי אליעזר לקבל ממנו תורה לפני פטירתו, להיפרד ממנו. כשנכנסו אליו חכמים, אמר להם רבי אליעזר, למה לא באתם אליי עד עכשיו? אז הם אמרו לו, חכמים, אמרו לו, כל אחד השתמט, לא היה להם נעים מרבי אליעזר. הוא פנה לרבי עקיבא, אמר לרבי עקיבא, ועקיבא, אתה למה לא באת ללמוד אצלי תורה? אז הוא אמר לו, היה לי הרבה תלמידים, הייתי עסוק עם הרבה תלמידים. אז הוא אמר לו, עקיבא, שלך יהיה קשה משל כולם, מיתתך תהיה קשה יותר משל כולם, בגלל שלא באת ללמוד אצלי תורה. אז הוא אמר להם, רבי אליעזר, אמר להם, למה אני דומה? הוא אומר, כל התורה של רבותיי כים, ואני ככלב מלקק מהים. זה מה שקיבלתי מרבותיי. כל התורה שלי זה ככלב מלקק מן הים. הוא אמר, ומה אתם דומים? שאני כלי מלא דיו, ואתם התבלתם פעם אחת את השפופרת בדיו. לא קיבלתם ממני תורה. הוא אומר, אמר רבי אליעזר, כמה תורה יש לי ללמד אתכם? למה לא באתם ללמוד אצלי? אז כל אחד אמר את התירוץ. אז הוא אמר להם, אמרו לו, אז רבנו תלמד אותנו עכשיו. אז הוא אמר להם, צאו אתם, רק רבי עקיבא יישאר אצלי. ונשאר אצל רבי עקיבא, זה היה יום שישי, כל המעשה הזה, נשאר אצל רבי עקיבא, והתחיל רבי אליעזר הגדול ללמד את רבי עקיבא את סודות התורה, עד שהגיע יום שישי אחר הצהריים, ורבי עקיבא, שהוא נקרא גדול התנאים, לא ידע להבחין עם יום או לילה כבר, ומרוב הסודות שהוא גילה לו, עד שאמר לו רבי עקיבא, אמר לרבי אליעזר, רבנו, אני כבר לא יודע עם יום, אני לא יודע עם לילה, אין לי כלים לקבל יותר. בוא נעשה הפסקה, אני חייב ללכת לצמצם קצת את האור, אני כבר בריבוי אור. אז אמר לו רבי עקיבא. אז אמר לו, לך ותחזור אחר כך. אז הלך, רבי עקיבא הלך, זה היה לפני כניסת שבת, הוא הלך. הוא חזר במוצאי שבת לרבי אליעזר, אבל כבר הייתה הלוויה של רבי אליעזר. ואז זהו, הוא קרא את הבגדים וצעק, שרט את עצמו מרוב צער. הוא אמר, מאיפה עכשיו, מי ילמד אותי עכשיו את כל התורה הזאת? אבל בשעה רבי עקיבא הלך, אז החכמים נכנסו אצלו, אצל רבי אליעזר הגדול, התחילו לשאול אותו שאלות, את כל השאלות שהם לא ידעו, התחילו לשאול את רבי אליעזר הגדול. בסוף הם שאלו אותו, השאלה האחרונה שהם שאלו אותו, הם אמרו לו, נעל על גבי האימום. האימום זה הכלי שהסנדלר תופר את הנעליים. עכשיו, נעל כשהיא גמורה, זה נקרא כלי מקבל תומה. מכיוון שיש בזה כלי קיבול, וכל כלי קיבול מקבל תומה. עכשיו הנעל, כשהיא גמורה, היא כבר מקבלת תומה. אבל הם שאלו אותו שאלה. הסנדלר גמר לעשות את הנעל על גבי האימום. הם אמרו לו, אבל הוא עוד לא הספיק להוריד אותה מהאימום. זאת אומרת, היא עדיין על גבי האימום, אבל היא גמורה. שאלו אותו, היא נקראת כבר מקבלת תומה או עוד לא? האם כדי שהיא תקבל תומה צריך להוריד אותה מהאימום? או שעכשיו היא מקבלת תומה? מה המצבה לפני שהורידו אותה? האם היא כבר נקראת מקבלת תומה או עדיין לא? אמר להם רבי אליעזר, תאורה. הנעל הזאת תאורה, ומיד כתוב שיצא נשמתו ויצא בת קול ואמרה, אשריך רבי אליעזר, שאתה תאור, נשמתך תאור, ויצאת בטהרה. פסקת תאור ויצא נשמתך בטהרה. ההלכה האחרונה שרבי אליעזר לימד את החכמים, שהנעל על גבי האימום היא תאורה. מה זה הנעל על גבי האימום? הנעל על גבי האימום זה הסוד
שנקרא לעשות מנהלים לשכינה, שבדור האחרון צריך לעשות נעליים לשכינה, הכוונה לעשות נעליים לשכינה זה לשון משל ורמז, כשיהודי מתחזק במקומות שהוא עובר, כל אדם שהולך במקומות מסוימים ומתחזק שם באמונה, זה נקרא שהוא עושה מנהלים לשכינה. מה הכוונה מנהלים לשכינה? הוא מאפשר לקדוש ברוך הוא, וזה העבודה שלנו, הוא מאפשר לקדוש ברוך הוא להתגלות במקום שבו הוא עבר. אם יהודי הלך ללאס וגאס ושיחק שם באימורים, ובתוך האימורים הביאו לו לשתות, אז הוא אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אחר כך הוא עשה 5 דקות התבודדות, יהיה רצות שאני אצליח ברולטה. מה עשית? גילית אמונה ברולטה. אז עכשיו זה נקרא שאתה עושה דרך שהקדוש ברוך הוא יכול להתחיל להעיר בתוך הרולטות. זה נקרא לעשות מנהלים לשכינה. אז זה אמר להם רבי אליעזר, זהו, הנעליים של השכינה כבר תאורות, העבודה של הדור שלנו זה רק להוריד את זה מעל גבי האימום. להוריד את זה ולהלביש את זה, ולהלביש את השכינה בנעליים האלה, וברגע שהנעליים של השכינה שלמות, ברגע שהן שלמות, אז יהיה הגאולה. למה? כי תוכל להתגלות בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות בעולם הזה, ועל זה נאמר, ועמדו רגליו על הר הזיתים ביום ההוא. כמו, כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל, צריך לעשות לו את הנעליים. כל זה הכוונה, אנחנו עושים את הדרך, את ההכנה, שהקדוש ברוך הוא יוכל להשרות שכינתו ולגלות את כל מלכותו בתוך עולמנו.